מזמור צד ד. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, הנשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. עד מתי רשעים אדוני, עד מתי רשעים יעלוזו, יביעו ידברו עתק, יתאמרו כל פועלי אבן. עמך אדוני ידכאו, ונחלתך יענו, אלמנה וגר יהרוגו, ויתומים ירצחו. ויאמרו, לא יראה יה, ולא יבין אלוהי יעקב. בינו בוערים בעם, וכסילים מתי תשכילו. הנוטע אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט, היוסר גויים הלא יוכיח, המלמד אדם דעת. אדוני יודע מחשבות אדם, כי המה הבל. אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו, להשקיט לו מימי רע, עד ייקרא לרשע שחת. כי לא יטוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב. כי עד צדק ישוב משפט, ואחריו כל ישרי לב. מי יקום לי עם מרעים? מי יתייצב לי עם פועלי אבן? לולא אדוני עזרת לי, כמעט שכנה דומה נפשי. אם אמרתי, מה תרג לי? חסדך אדוני יסעדני, ברוב שר אפי בקרבי, תנחומך ישעשעו נפשי. הי חוברך כיסא הבות, יוצר עמל עלי חוק, יגודו על נפש צדיק, ודם נקי ירשיעו. ויהי אדוני לי למשגב, ואלוהי לצור מחסי. וישב עליהם את אונם, וברעתם יצמיתם, יצמיתם אדוני אלוהינו.